אז מה קורה חלבונים, חלבונות? היום בסרטון הולך להיות מטורף עם התפריט מסה של ארנולד שוורצנגר האגדי, 7 פעמים מר אולימפיה. אני הולך לאכול את התפריט שלו, שהוא היה בשיא המסה שלו. שערו עד סוף הסרטון ותראו איזה טירוף, מה הבן אדם הזה אוכל. פרסט מיל אוף דה דיי! חברים וחברות, חלבונים שלי, שימו לב איזה יופי, אנחנו כאן עכשיו נותנים את הארוחה הראשונה ביום של ארנולד שוורצנגר הגדול ביותר מכולם. אני הולך להיות בולק כמו, אני רוצה ידיים כמו, אני רוצה חזק כמו, ורגליים כמו, אני רוצה להיות הוא לכם. ארוחת הבוקר שלנו היא פה, שימו לב, יש לנו פה שתי פרוסות לחם עם חמאה. איזה אולד סקול זה חמאה, נכון? איזה דברים שפעם אכלו, ועכשיו אף אחד לא הכנס את זה בדיאטה שלו. 3 ביצים שלמות, ומה שנקרא בשפתנו העממית הכנענית, פסטרמה, במקום בייקון. כי ארנולד היה אוכל בייקון לארוחת בוקר, ולנו אין בייקון כאן בארץ ישראל. וכמובן, לא שכחתי את הדבר הכי חשוב שיש כמעט בכל ארוחה של ארנולד, שימו לב, שתי כוסות של חלב דל קלוריות, חלב 1%. כמובן שארנולד לא היה שותה תנובה, אבל אנחנו ניתן פה את התנובה, שתי כוסות חלב בארוחת בוקר הנפלאה והנחמדה ביותר הזאתי שהולכת להיכנס לתוך גופי. שתי כוסות חלב, פעם הייתי שותה חלב בצורה פסיכודלית, חלב זה הגיינר של הטבע, תמיד הייתי אומר את זה. בוא ניתן אותה, ארוחה ראשונה, let's go. ארוחה נדירה, חלב טעים, אני מת על חלב. תראה ברוחה הבאה. טוב, אז בין הארוחות תמיד אני אוהב לשתות זירו, אבל שימו לב חברים, לא היה זירו בתקופה של ארנולד. זה באמת מעניין, כי פעם כל הבאדי בילדרים, האולד סקול, כל החבר'ה האלה, לא ידעו מה זה כל המעדני גו, מעדני פרו, כל מיני מעדנים למיניהם מיוחדים שיש בהם הרבה חלבון. היו שותים חלב. היו שותים חלב, מעמיסים ביצים, מעמיסים חזה עוף, מעמיסים פסטרמות, טונות, בלגנים. זירו לא היה. זה מה שמעניין פה בתפריט הזה, זה מה שמעניין. בינתיים הבטן שלי קצת לא נעים לה עם כל החלב הזה. למרות שאני רגיל לשתות חלב, אני לא איזה רגיש לחלב או משהו, אבל זה יהיה מעניין עד הארוחה הבאה. אני חושב שאני אשרוד את זה. 5,000 קלוריות זה אחלה של מסה. תראה בארוחה הבאה. 1 hour later. ארוחה שנייה של ארנולד. יש לנו כאן עוד חתיכה לחם שאנחנו עושים אותה לחם אחד. כמובן בוילד אג, ביצה שלמה אחת. 4 ביצים שלמות חברים במהלך היום. לא רגיל לאכול כך הרבה ביצים שלמות, בדרך כלל אני אוכל את הלבן של הביצה, אבל כמו שאמרנו פעם, אולד סקול, ככה היו אוכלים. היו אוכלים את הביצה בשלמותה, פעם ככה היו עושים. ואנחנו עושים לנו פה מיט סנדוויץ', חצי סנדוויץ' עם 1 boiled egg, ביצה אחת שהיא קשה בעצם, ככה רשום. אני לא יודע מה ההבדל בין חביתה לביצה קשה, זה באמת אותו דבר בדיוק. כמובן שיש לנו פה את הפסטרמה, ולא שכחנו, כוס אחת של חלב. חלב, רפרנסים לבלוגים הקודמים. לובלי. לחיים, ארוחה שנייה, ארנולד, תודה רבה לך שאתה קיים, תודה רבה לך על הארוחה הנפלאה הזאת, בוא ניתן אותה. הסרטון הזה הופך להיות דיבור ממש ממש חזק על חלב, חברים. ופה הם אומרים לכם בעצם, בחלב החמוד הזה, שבחלב יש חומצות אמינו, כמו שיש בכל חלבון, וזה חיוני לבניית מסת שריר. זה יעשה אותי shredded as fuck. לא מסביע בשום צורה. אני קצת חושש שאני לא אסבע מהארוחה הזאת, אבל 5,000 קלוריות לדעתי אפשרי במיוחד שאנחנו מגיעים ל-300 גרם חלבון בארוחות למשך כל היום הזה. נפגש בארוחה הבאה. Later. טוב, אז הארוחה השלישית היא בעצם ארוחת הצהריים של ארנולד, והתחלתי אותה די מאוחר, השעה 5. אני לא יודע כמה אני אספיק לאכול את כל הארוחות, כי יש עוד 3 אחריה. זה הרבה מאוד ארוחות, אבל אני רעב תמיד, אין לי שום בעיה עם להכניס אוכל. ופה בארוחה שלנו יש לנו פירות. שימו לב, שמתי בננה אחת וקלמנטינה אחת, קצת פירות, קצת ויטמינים. מדהים. יש לנו פה, שימו לב לדבר הזה, 4 פרוסות לחם עם צ'יז והם. סיכמנו לפני זה שההם לא יהיה הם, הוא יהיה פסטרמה. בקיצור, הדבר המדהים הזה והגדול הזה, וכמובן לא שכחנו, כן, ניחשתם נכון, הבקבוק הזה לאט לאט מתרוקן לו היום, לדעתי סיימתי כבר חצי. עוד 2 כוסות חלב, חברים. 2 כוסות חלב. וואו, איזה טירוף. כמה חלב ארנולד היה שותה, זה מטורף. זאת שנייה נגמר, והיום הזה לא נגמר, רק ארוחה שלישית. תיאבון. ארוחה 3, קשוחה ביותר, זה ארוחת צהריים שלו בעצם. מאוד טעים, אבל מאוד משביע. הלחם הזה נורא, החלב לא נורא בכלל. טוב, אז אחרי הארוחה הענקית של ארוחת צהריים, עברו איזה שעתיים, והייתי בטוח שאני אהיה סופר דופר בטירוף לארוחה ענקית. ומה גיליתי? ארוחה מאפנה. הייתי בטוח שאני הולך להתפוצץ פה בכל הארוחות, באמת. בינתיים רק ארוחה אחת מתוך 4, פוצצה לי את הנשמה. זה
זה נגמר. אחד שלם. פאקינג קרטון שלם של חלב. חלב 1% עולה 6 שקלים. ועוד, כל יום כמעט חבילה שלמה של עמק מופחתת שומן. 9% כמובן. זה גם עולה איזה 20 ומשהו שקל. מאוד יקר כל התפריט הזה, מאוד מאוד יקר. וכרגע הארוחה היא די דלה. הייתי בטוח שזה יהיה ארוחה מאוד גדולה ומשביעה, אבל זה סוג של ארוחת ביניים שנייה שלו כבר, אחרי הארוחה הגדולה. עשיתי הפסקה גדולה מדי בין הארוחות, הייתי צריך לאכול אותה לפני. אבל לא נורא, אנחנו ניתן פה את הבוילד אג עם הצ'יז שלנו ככה ביחד. מגולגל, נעשה לנו מגולגלווח, ניתן אותה. תיאבון, ארוחה רביעית. תודה ארנולד, אני אזכור לך את זה. בינתיים ארוחות חמודות ביותר, מאוד גבינתיות. זאת בונזיבה. ביי. אנחנו כרגע עם הארוחה הלפני האחרונה, לפני השייק המיוחד ביותר של ארנולד, שאף אחד פה עוד לא יודע איך הוא עושה את השייק המיוחד והמטורף שלו. אינבל ראתה אותו, כבר פה בתפריט שמול הפנים שלי. אתם תחכו לסוף הסרטון, בינתיים תעשו לייק בבקשה לסרטון הזה. אני חייב עוד מוטיביישן להמשיך לעשות סרטונים כאלה, בבקשה ממכם. אני באמת חשוב לי ביותר שיהיו פה הרבה לייקים על הסרטון, הרבה צפיות, ואז נמשיך עם היוטיוב ולא נעצור ונפסיק באמצע, כי הייתי בהפסקה ארוכה נטו, כי לא היה בי יותר מוטיבציה לעשות סרטונים. והנה אני חוזר בגדול ובענק. אז ארוחה אחת לפני האחרונה, יש לנו פה טונה במים אחת פלוס בייקט פוטטו, שהוא בכלל לא רושם כמה גרם, הוא פשוט אומר בייקט פוטטו, וכמובן וג'יז וג'יז וג'טבלס, כמה שיותר יותר טוב. הוא פשוט לא נותן פה מידות, זה מדהים, זה כל כך אולד סקול, זה כל כך של פעם, זה כל כך כן, צלחת גראונד ביף אני אוכל עם פוטטו וקצת וג'טבלס. אין פה למדוד, אין פה לשקול, אין פה כלום חוץ מהכוסות חלב שלא נגמרות. ויש לי פה גם בארוחה הזאת, שכחתי, לכן כוס חלב, אני לא יודע מה ההגדרה של ארנולד לכוס חלב, אבל כוס חלב זה 180 מיליליטר. אנחנו לא מדויקים פה בכלל בתפריט, באמת, זה ממש מוזר. כל אולד סקול והכל ישן. אין פה לעבוד לפי אנטומיה ואין פה לעבוד לפי מחקרים. יש פה לשתות את החלבון שלך, לאכול את הווג'יס שלך ולהתאמן כמו חולה. היום לא התאמנתי. היום לא התאמנתי כי אין אימון היום ואני מתחיל תוכנית אימונים חדשה. מי שמכיר אותי יודע באינסטגרם להתעדכן על זה. בוא ניתן אותה בראש, את הארוחה המדהימה הזאת. מה שנקרא ליקוויד קלוריז. שמים כוס חלב אחרונה. תראה בארוחה הבאה! טוב, זו ארוחה אחרונה, זהו, זה קורה. זה שייק מיוחד, בוא נגיד ככה, של כמה דברים, שימו לב. מקווה שזהו החלב להיום. 2 scoops of protein, סינמון דניש כמובן. בטוח שלא היה להם אז סינמון דניש. בס עליהם. לגולת הכותרת, הוא מוסיף אייס קרים, חברים. כמה שזה נראה מדהים ונפלא ויפה כל הדבר הזה, הוא מוסיף לזה ביצה, אבל, שימו לב. הוא זורק את כל הביצה פנים, וכך גם אני. שייק נפלא, פה קצת מים ככה בשביל הפינישר. יש לנו פה הרבה מאוד קלוריות בשייק המטורף הזה, הרבה מאוד חלבון. בואו ניתן אותה ונראה מה יקרה עם הביצה, אני מת מפחד. שייק החלבון של ארנולד, אפשר להגיד שזה נראה באמת כמו פאקינג מפלצת, וארנולד שותה את זה ככה ישירות, חברים, מהבקבוק. וואו, מוח שלי מנסה למצוא איפה הביצה, אבל היא אטומים, אפילו הקליפה לא מורגש. וואו, כל כך הרבה חלבון, כך הרבה עוד חלבון ועוד חלבון. גלידה, וזה ממש טעים. פאקינג גלידה עם חלבון. וואי, שכח טוב. אני אסיים את זה, זה יהיה full day of eating של הבלקינג ארנולד שוורצנגר. 5,500 קלוריות, 300 גרם חלבון, וזה הזמן שאם אתם רוצים לראות עוד סרטונים כאלה בסגנון, כי יש גם את הבולקינג של לארי ווילס ושל רוני קולמן, של תום פלץ ושל קריס במסטד, כולם, אני אנסה את כולם, אני אדרג אותם מה הכי טוב. בינתיים ארנולד, תודה רבה לך על כל החלב הזה, אבל השירותים הולכים לפגוש אותי יופי יופי בסיום. זה גוז דאון, כמובן עם הכל, ואנחנו ניפגש חברים בסרטון הבא.